למה אתה לא יכול להודות שיש כיבוש? כי אין כיבוש. אז מה כרגע? מה, כאילו, הגדה המערבית, מה זה? אפשר לתת להם שלטון עצמי. שישלטו על עצמם בלי צבא, עם משטרה כן, בלי להכניס טנקים ומטוסים ובריתות צבאיות. שלא יהיו איום על מדינת ישראל, מצידי שיחיו את החיים שלהם איך שהם רוצים. אף אחד לא רוצה לשלוט על עם אחר ועל אנשים אחרים שלא רוצים. למה את לא יכול להגיד שזה כיבוש? או יש כיבוש? זה שאלות של גלעד. אני צריך נשים. את חושבת שיש כיבוש? שאלה קשה, חמדון. אני אשאיר את זה לך, את כל הפוליטיקה הזאת. הוא ביקש ממך לענות, אני יכול לענות. לא, גלעד. נו, יאללה, גלעד. טוב, ניסיתי נשים, נו. תראה, השאיפה היא שלא נשלוט בשום עם אף פעם. אבל אין דרך לעשות את זה מבלי לשמור עליהם מבפנים. אנחנו שומרים על עצמנו תוך כדי שאנחנו שומרים על... זה מסובך מדי, אין פה נכון ולא נכון. אוקיי, ואני אומר המילה כיבוש, אתה חושב על הגדה המערבית, נכון? זה, אם הבנתי נכון? האם זה כיבוש? אנחנו עכשיו בתל אביב, האם זה כיבוש? וואי, אתה שואל שאלות שאתה מחפש... לא, לפי דעתך, לפי דעתך. אם אנחנו הולכים אחורה ל-48 אז הכל פה כיבוש. השאלה כמה אחורה אתה הולך, כי אם אנחנו הולכים עוד אחורה ועוד אחורה אז הם כובשים אותנו. ואנחנו פה בשביל להגן על מה ששלנו. אז להגיד כיבוש זה תלוי איך אתה מציג את זה. אני לא מאמין בלהגיד שאנחנו כובשים. אנחנו עושים הכי טוב שאנחנו יכולים תוך כדי שאנחנו משתדלים לשמור על כל ההומניות שיש בשביל מישהו אחר. Why can't you admit that this is occupation? Because it's not. Why? Wait, hold on. You're moving too much. If I slap you, what you're gonna do? Hit you back. I'm gonna hit you back. Yeah. Why? Because you hit me, so hit you back. Exactly. If you are staying here and living here in Israel, this is not an occupation. It's not the perfect country, yes? But the rest of the countries aren't perfect. Everyone has adventures and disadvantages. Anyway, no, it's not an Not an occupation. No. So when you hear the word occupation, you think about the West Bank? No? No. I don't use it. Where do you think, when somebody asks that question, what do you think they're talking about? You don't know. Stronger, weaker. I don't want to answer. I don't want to get on politics because I don't like it. All this right and left, it's bullshit. It's like a divide and conquer method to control us. Thank you. למה את לא יכולה להודות שיש כיבוש? למה אני לא יכולה להודות שיש כיבוש? כיוון שזה לא עובדתית שיש כיבוש, העובדתית היא זה שאנחנו כאן וחיים פה. אוקיי. יש עובדות. העובדה היא שאנחנו נמצאים כאן. גורשנו וחזרנו חזרה לאדמות שלנו. אוקיי. אז הכיבוש יכול להיות, יש אנשים שאומרים הכל זה כיבוש, ישראל בכלל זה כיבוש, ויש אנשים שאומרים הגדה המערבית זה כיבוש. אני חושבת שוב, השטחים שאנחנו נמצאים בהם זה שטחים שחזרנו לפני שגורשנו. אוקיי, אז זה בסדר שאנחנו שולטים על הגדה המערבית. זה בסדר גמור. אני חושבת שאפילו זה צריך להיות אפילו קצת יותר נרחב. אם אנחנו נחזור לשורשים שלנו, כן. השטחים הם צריכים להיות אפילו יותר נרחבים. כמו? איפה? כמו מעבר לכך. ירדן כאילו? קצת יותר גובל כאילו מעבר לגדה. איפה זה? לא הבנתי כאילו... קצת יותר גובל מעבר לכך. כן. אבל איפה פיזית? אני לא הבנתי מה את מכוונת. כאילו ירדן כאילו? פיזית, כן. יש חלקים של ירדן? השורשים שלנו הם כן חלקים אפילו מחלק מירדן, חלקים צפונה אפילו. לבנון כאילו. ואפילו השטחים שטרחו להחזיר אותם, לדעתי... עזה. כן, עזה, סיני וכל זה לדעתי אפילו... זה שטחים שאנחנו היינו צריכים עדיין לשלוט בהם. אז לפי מה שכתוב בתנ"ך, לא מעבר לזה? נגיד בגדד. לא, ברור. השאיפה... בוא, אנחנו נהיה ריאליים, אנחנו לא מתכוונים להשתלט
זה לא הכוונה, הכוונה לחזור למקורות, לשטחים שהם בעצם שלנו. לפי התנ"ך, אם תקרא לזה תנ"ך, לפי... Okay. Why can't you admit that there is an occupation? Hold on, one by one. What? You admit there's an occupation. Yeah. Okay. Do you admit there's an occupation? That's the question. I guess it's a matter of perspective, isn't it? Okay. So, some people say that there is an occupation. Other people say that there isn't one. What do you say? That's what I'm asking. I say that it's a matter of perspective. Okay, why? Give me an example why it's not an occupation. What would a good argument be? I guess there isn't one. Okay, fair enough. Okay, now why is it an occupation? Wait, hold on. Let him answer, and then we'll. Well, I believe that the moment that people are living close and they're not able to go out of some limits of the land, like the mashtaks of the land, so it's called occupation in my perception. And Israel, as I see it, is a democracy country. They're not supposed to give it to happen. That's why I say that it's a part of this occupation, so that's why there is an occupation. But Okay. this is just, I don't know, I haven't lived in Israel for 8 years, so I don't know. Oh, how long have you lived here? Huh? How long have you lived here? Only 8 years? 12, and then haven't lived here, so I don't know. So Oh, you haven't lived here for 8 years. Yeah, I Got just see it from different perspective, you know, Okay. everything is... it. Okay. So, if there is no occupation, what is it? Good question. Is that the only thing we're going to talk about? Sure. Let me just say on that subject that I don't like that people are saying that it's an apartheid, because it's not an apartheid. It's nothing like an apartheid. There is some form of occupation, but this occupation, when it happened, it was necessary. It was a necessary one because this country was fighting for its existence. This is history. And the only thing that I can say is maybe there are some unjust things that happen, but I guess every side does what he can for his own survival. Yeah. So that's just the way it is. אנשים בחו"ל רוצים לדעת למה אי אפשר להגיד או להודות שיש כיבוש בשטחים, בעזה, כאילו. כי לדעתי זה לא כיבוש, שבמקרה אני נולדתי בעיראק, בגיל 14 זרקו אותנו משם, רצחו את החברים שלנו, הרגו אותם, ונאלצנו, אני באתי לכאן עם האחיות שלי, הורים שלי לא נתנו להם לצאת, כי אבא שלי רצו להרוג אותו, כי הוא גבר, ובסוף הם יצאו אחרי 4 שנים ונפרדנו. הם נסעו להולנד, והיום בלונדון, אבא שלי נפטר בלונדון, אחותי בקנדה, אז אנחנו כיהודים זרקו אותנו מכל המדרגות. טוב, אבל יש את ישראל, בסדר, ומה עם... אם אין לנו את ישראל, לא היה לנו לאן ללכת. בסדר גמור. אבל הרבה בחו"ל אומרים, בגלל ישראל זרקו אותם, בגלל זה, אז כל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה. אבל עדיין זה לא, יש את ישראל ויש גם את השטחים, יש יהודה ושומרון, שהם אומרים שזה כיבוש שם. אם לא היו המתנחלים ששומרים עלינו, ואני ראיתי את זה לא מזמן, הייתי שם, והם לא היו המתנחלים, אז כל הערבים היו כאן, והיו באים להרוג אותנו כאן. אני רואה אותם כמו חיילים ששומרים עלינו. זה מנקודת הראייה שלי, שזרקו אותי. אוקיי, אבל מה זה? אם זה לא כיבוש, מה זה? מה המעמד של... כן, אבל מה המעמד של הפלסטינים שגרים שם? שגרים הם יכולים לגור בשכנות עם היהודים, אם הם רוצים, אבל הם לא רוצים. להיות אזרחים, נגיד שהם רוצים. הם לא רוצים, אבל נגיד שהם כן רוצים. אם הם רוצים, שיחיו עם היהודים כמו ששכנים, ואנחנו יכולים לחיות בשכנים עם הפלסטינאים, אבל אני חושבת שזה לא העם, כי גם אנחנו בעיראק זה לא העם היה איתנו. אבל ברגע שהפוליטיקאים, ובמקרה
כרגע יש את החמאס ששולט עליהם, אז הם לא נותנים להם להתפרנס ולא נותנים להם, אם לא היו שולטים בהם, אני חושבת שהעם היה רוצה לחיות איתנו, אני עבדו אצלי פלסטינאים ואהבו אותנו, והם חיים איתנו. ולגור איתנו בשוויון, שיהיו אזרחים כמו שלה, את כן, אזרחית? אם הם רוצים, לא רוצים להרוג אותי ולהעיף אותנו מכאן, אני הייתי רוצה, בטח, ואני חושבת שכל ישראלי היה רוצה את זה, אבל ברגע שהם רק רוצים לתפוס אותך ולהרוג אותך, אז זה מה שהוא לא נורמלי ולא טוב. אנחנו יהודים לא רוצים לרצוח אותם, אבל הם רוצים לרצוח אותנו. לא כולם. לא כולם, הרבה רוצים להתפרנס ורוצים לחיות איתנו, אבל מישהו שעושים לו שטיפת מוח ולהרוג כל יהודי, אז זה לא טוב. Why can't you admit that there's occupation here? I think the assumption in the question is a bit presumptuous. Admit that there's occupation. Honestly, it is hard to say that there's occupation in my opinion, because there's too much history and battling of who is in what territory in order for me to say who is supposed to own this land that the other one is occupying instead. I think once there's a decision who gets what land, then you can actually decide that this nation is actually occupying this nation. So you don't see what's happening in the West Bank and Gaza as occupation? Gaza, no. West Bank, parts of it, I do see as problematic. I think define occupation for me, and then maybe I'll be able to relate to it. If the guy who's asking is Palestinian, and he defines it as foreigners, colonialists coming here and taking over the land. Okay, I don't see us as colonialists in any way. The settlers I see as wrongdoing, but and the fact that the government does support it, I see it as bad. Other than that, if I take the settlers out of the picture and a lot of the military taking place in the West Bank, if I take that aside, I don't see occupation from his definition. Okay, his definition will include this as occupation. Tel Aviv What, is Tel occupation. Aviv? No, definitely not. I do not see Tel Aviv as being occupation. I think even from when the British mandate gave Israel the land, I'm pretty sure Tel Aviv was part of the land that was given to Israel in the first place. But he would say, who are these foreigners to give our but- land away? Well, that's he can ask the British if they admit to colonialism and all that, but like that's too many people to blame, and nothing will happen if we continue to blame all these other people. למה את לא יכולה להודות שזה כיבוש? כי כשזה משהו ששייך לך, אז אתה לא לוקח ממישהו אחר משהו ששייך לך. אוקיי, אז את מתכוונת שהאדמה שייכת לך, כאילו? כן. מה עם הפלסטינים שגרים פה? אני בעד לתת להם, קודם כל אני חושבת שזה שאנחנו שולטים פה זה טוב להם. הם חיים הרבה יותר טוב. אנחנו עוזרים להם, אנחנו מפתחים להם את השכונות, אפילו המשטרה שלנו נכנסת לשם לדאוג לסדר. אנחנו מדברים בשטח C, כי בשטח A ו-B זה לא נכון, כי זה הרוב בשטח A ו-B, זה לא נכון. אוקיי, אבל בסדר. אני מדברת על אלה שאני מכירה, אצלי גם שטח A ו-B זה לא בשליטתנו כל כך. לא, נכון, אדמיניסטרטיבית לא. כן, ביטחונית. אז דווקא אני חושבת שזה טוב להם שאנחנו שולטים. ואם תשאל כל ערבי, אם הוא מעדיף להיות אצלנו, אצלם, הם יגידו אצלנו. אלה ב-A ו-B, כי אני עושה אותו דבר שם, אומרים לא, ההפך. הם רוצים כן, כי השלטון שלהם... לזרוק אתכם. השלטון שלהם מנסה להכריח... הרי השלטון שלהם מחזיק את כל הכסף. הם רוצים להמשיך להחזיק את כל הכסף. אז מה שהם עושים, זה משכנעים את כולם שעדיף שהם ישלטו, כדי שהם ימשיכו להחזיק בכל הכסף. אבל בסוף, האדם הפרטי, כשמבין שהוא גר בשני הצדדים, הוא יבין שאצלנו הרבה יותר שווה. כי אנחנו לוקחים את הכסף, מפתחים את השטחים שלהם, אנחנו עוזרים להם. איזה כפרים ערבים פה, בשטח C, באזור פה, פיתחנו. אני לא נכנס הרבה לאלה, אבל לא ראיתי פיתוח כמו שיש באריאל או... קודם כל, הרופא שיניים שלי הוא ערבי. אני לא בטוחה איפה הוא גר בזה, אבל... איפה הוא עובד? פה באריאל. אוקיי. שזה נחשב לשטחים. כן.
יש לו קליניקה, יש לו מטופלים, כולם כמוני, אנחנו מדברים, יש לנו קשר טוב, הוא מקבל משכורת, המדינה, אני מאמינה שהוא משלם מיסים, והוא מקבל גם את כל היתרונות שיש. יש להם הרבה יותר אפשרויות פה, גם העוזרת שלו, אז היא בכלל, היא בת שקיבלה השכלה פה בארץ, היא התפתחה כתוב... באוניברסיטה ישראלית, כאילו. כן. אוקיי, אבל מה עם בתוך הכפרים שלהם? בתוך הכפרים שלהם. את יודעת שהם עושים פיתוח שם? אני לא יודע. אני חושבת שכן. אני לא חושבת שיש לנו את השליטה שיש לנו כמו עליי, דווקא זה מראה כמה חשוב שאנחנו נוכל לשלוט באמת בהכל, כי נגיד באבו גוש, הערבי באבו גוש לא יחיה כמו ערבי בכפר לובן, זה פה לידינו, אין להם את אותו חיים, בגלל שבאמת אנחנו מוגבלים, אנחנו לא באמת בשליטה מלאה על מה שקורה אצלם, שזה לדעתי רק חיסרון בשבילם, כי בסוף הם מנהלים את העניינים שלהם בתוך הכפרים שלהם, נגיד פינוי זבל וכל הדברים האלה שלדעתי יכולנו לעזור להם בזה. אוקיי, אז בוא נגיד ואנחנו איכשהו כבשנו ואנחנו שולטים עליהם וזה טוב להם. אז היית מסכימה לפחות לקרוא לזה כיבוש, יש איזו מילה כאילו נאור לדוגמה? לא ממש, כי כיבוש זה צריך להיות מול מדינות, הם לא ממש מדינה. וכשאנחנו כבשנו, כן כבשנו ב-96, אז זה היה מול ירדן. 67. 67. ב-48 באמת כאילו היה סוג של בלבול כזה הזוי שירדן נמצאים בפנים, ואז הם הגיעו למצב שהם הלכו לאזור שלהם, אנחנו לאזור שלנו, והערבים שנשארו באמצע התחלקו. לדעתי כבר אז היינו צריכים לחלק את זה מההתחלה, שכל הערבים שרוצים לגור בתור מדינה ערבית שילכו לירדן, זה המדינה שלהם. אבל זה נוצר מצב שזה לא ככה. אבל עכשיו לדוגמה יש פוטנציאל שבשטחים האלה תהיה מדינה פלסטינית, ואנחנו לא מאפשרים לזה לקרות. לא, אז זה אי אפשר כאילו לא לראות ילך, הם גם יודעים את זה. למה? כי קודם כל בעזה ניסינו, הם לא יודעים לנהל מדינה. הם גם כל המטרה שלהם זה רק להרוס אותנו, אז הם לא מצליחים לבנות שום דבר בשביל עצמם. אז נגיד כל האזרחים עכשיו בעזה הם מסכנים. אין להם מדינה שמשגשגת כמו מדינת ישראל ומצליחה להתפתח, וזה לא משנה איפה בעולם, כי אפשר להסתכל על כל המדינות ערב, הם לא כל כך מצליחים, שזה עצוב. כשמדברים עם הרבה פלסטינאים, הם אומרים שהסיבה שהם רוצים, אם כבר, להשמיד את ישראל, זה בגלל ולא מוכנים הרבה פעמים לשבת, זה בגלל שהתנחלויות ממשיכות. את לא חושבת שזה אחד מהמנגנונים שהם מאפשרים להם להמשיך לשנוא? אני חושבת שמגלגלים מלא כסף על כל הסיפור הזה, אז זה כיף להם להמשיך. כל המדינות רואים אותם כמסכנים, הפלסטינים הם הדגל שהם מנופפים איתם, וככה הם ממשיכים את כל הסיפור הזה. הם מאוד מרוצים מהסיפור הזה, לדעתי. גם הפלסטינאים ברחוב? לא. הם הקורבן של כל מה שקרה. בגלל ש... הם לא, גם אפשר לראות את זה בכל הכפרים, כאילו כל מי שהיה בצבא נכנס לכפרים והם רואים שיש בתים שהם מדהימים ויש שם סגסוג מטורף, ואז כל שאר הכפר שלהם על הפנים. ככה זה עובד אצלם, מי שמחזיק את השלטון ואת הכסף, אז הוא חי טוב וטוב לו, והוא לא דואג לשאר, וזה קצת בעיה, כאילו... את מכירה דוגמאות כאלה גם פה באזור? אני לא יודעת איזה כפרים הם נכנסו, אבל כן, כאילו, איפה שצה"ל נכנס, אפשר לשאול כאילו... לא היית, אני מניח. אני לא בצבא, אבל נגיד בעלי, הוא נכנס לג'נין, הוא נכנס לכל מיני מקומות, עושים שם מעצרים ורואים את הפערים, גם סתם ככה אני יכולה לעבור ולראות, אימא להם פתאום בית מטורף, מהמם, זה, ואז כל השאר כזה מעפן. או שאפשר לעזור להם, אבל אני לא יודעת, זה כאילו, זה השיטה שלהם. Special thanks to my Patreon sponsors for sponsoring this video. With your donation, I was able to rent a car and come out to smaller communities and ask questions that I normally wouldn't be able to get to. So if you'd like to hear from smaller communities like Arab Israelis, Jewish settlers, Palestinian farmers, please donate through Patreon and check the tiers to see which donation you'd like to give.